וברכה, צופים יקרים, בפרשת בשלח מובא בוודאי את הנס הגדול של עם ישראל, קריעת ים סוף, הנס שכל העולם דיבר עליו. כמו שכתוב במדרש, אפילו גויים שהיו בבית שלהם בזמן קריעת ים סוף, הם שתו, אז בתוך הכוס היה להם נס ונחצה לשתיים. כל העולם ראה את זה. נס גדול ביותר. לכאורה, שואל אור החיים הקדוש, מה כל כך מתלהבים מנס קריעת ים סוף? הרי הגמרא מביאה אצל רבי פנחס בן יאיר, שהוא הלך בדרך והיה צריך לעבור באיזה נער, נער גיני, ואמר לו, גיני, גיני, חלוק לי ממך. תיפתח, אני רוצה לעבור. כמובן שהוא דיבר עם שר בשמיים שאחראי על, על הנער. כל אחד, כל דבר בעולם יש לו שר שהוא אחראי עליו. והוא לא יקשיב לו. אמר לו, אם לא תיפתח, אני אגזור עליך שלא יעבור בך מים לעולם. אני אבש אותך. באותו רגע, נפתח הנער, הוא עבר דרכו. היה שם גם כמה ישמעאלים שרצו לעבור ונסגר המים, הוא עבר כבר צד שני. אמרו, מה השארת אותנו פה? ופתח להם, אמר שלא יחילו לשם, פתח להם שוב. אז אם כן, רבי פנחס בן יאיר, הקודש קודשים, אבל בוודאי ביחס למשה רבנו, זה אין מה להשוות בכלל. אז מה כל כך הנס הגדול שמשתבחים בזה שמשה רבנו קרא את הים? אלא אמר החיים הקדוש יסוד גדול. שהנס הגדול שמשה רבנו קרא את הים, שזה לפני מתן תורה. לפני מתן תורה, לשלוט בבריאה זה בלתי אפשרי. לכן כולם התפעלו מזה. אחרי מתן תורה, יהודי עם התורה יכול לשלוט בעולם, לשלוט בבעלי חיים, לשלוט בכל דבר בעולם הזה, הוא יכול לשלוט בו עם התורה הקדושה. לכן, רבי פנחס בן יאיר, קודש קודשים, אבל זה לא כמו משה רבנו לפני מתן תורה. מסופר על רבי מסעוד שהיה אחד מרבני מרוקו, קודש קודשים, והוא החליט יום אחד שהוא רוצה כבר לעלות לארץ ישראל. והוא שמע שיש שיירה שיוצאת שבוע הבא לכיוון ארץ ישראל. הוא אמר לשמה שלו, לך תבדוק איתם מתי הם יוצאים, אני רוצה להצטרף אליהם. הוא הלך אליהם, לראש שיירה, ושאל אותו, מתי אתם יוצאים? אמר לו, לא, יוצאים יום רביעי. חזר לרב, אמר לו, הרב, הם יוצאים יום רביעי. אמר, תגיד להם שאני אמרתי, שיצאו ביום שני, שלישי, גג, יום רביעי לא כדאי לצאת. זה עם שבת, אנחנו מסתכנים בחילול השבת. הלך ואמר לו, אמר, אנחנו נשמח מאוד שהרב יצטרף אלינו, אבל אנחנו מכירים את הדרכים, זה לא פעם ראשונה שאנחנו עושים את זה, אנחנו יוצאים יום רביעי. טוב, לא היה לו ברירה, הוא הצטרף איתם, יוצאים לדרך, מגיע יום שישי, כמו שהרב ראה, מתקרב שקיעת החמה, ואיפה הם, ואיפה המקום, היישוב שהם צריכים להגיע אליו. רחוק. הוא רואה שמתקרב שבת, רבי מסעוד אומר להם, תעצרו! שבת מתקרבת, אני נשאר פה באמצע המדבר, אני נשאר כאן. מי נשאר איתי? אמרו לו, הרב, אנחנו יודעים הלכה, מחילה מכבוד הרב, זה נשמרתם מאוד לנפשתכם, יש פה שודדים, יש פה חרות, רעות, דובים, עריות, אנחנו לא, זה סכנה להישאר פה. בכל זאת, אני נשאר כאן, אני לא מחלל שבת, מי נשאר איתי? כמובן שאף אחד לא לקח סיכון, כולם פחדו. הוא ירד עם השמה שלו, לקח את התיק שלו, וירד למטה והתחיל להתרגן לשבת, כאילו עכשיו הוא נמצא בבית שלו. פרס מפה, הלחול, שם חלות, יין, נרות, ונשאר שם. התחיל להתארגן לשבת. לפני כניסת שבת הרב לוקח מקל ועושה חריץ באדמה, עיגול מסביבו גדול. מסמן את המקום שהם יושבים עליו. מתחיל להתפלל, זמירות שבת, לך דודי לקראת קלה. מתחיל את הזמירות. ממשיך הלאה. שמע ישראל, 18. פתאום באמצע 18, השמש קולט דוב. מתקרב מרחוק, מתחיל לבוא לכיוונם. כולו התחיל לרעוד. מגיע לרב, תופס אותו. הרב אמצע 18, לא מרגיש כלום. כולו רועד מפחד. השמש, הדוב מתקרב אליהם עם שיניים חשופות. מגיע עד לעיגול שהרב עשה, עומד שם, מסתכל עליהם, מסתובב והולך. ככה הרב הביר שם את כל השבת. מוצאי שבת עלה על הסוס ו... הגיע, עקף את האלה שהם נתקעו בדרכם שם, התבלבלו בדרך, מראו בטח בגלל ששארנו את הרב שם. בסוף הרב הגיע למקום שלהם והמשיכו בדרכם, ביקשו את סליחתו של הרב, הבינו שהרב קודש קודשים. אנחנו רואים מפה איך גדול תורה שולט בבריאה. דוב בא לשם
דבר ראשון שהוא צריך לעשות, זה לברך שהכהן נהיה בצברו, אוכל אותה, ברכת המזון והולך. לא. אדם שלומד תורה, אדם שעוסק בתורה, שום בריאה בעולם לא יכולה להזיק לו. כל העוסק במצווה, איסורים גדלים ממנו, מזיקים גדלים ממנו. אדם שעוסק בתורה, אדם שעוסק במצוות, מתקרב לקדוש ברוך הוא, אף אחד לא יכול להזיק לו. הוא שמור בין המזיקים. אנחנו צריכים להתחזק, כמה שיותר להתחזק בתורה אווירת שמיים. להתחזק בלימוד התורה, בלימוד המוסר. עוד פה 5 דקות, עוד שם 5 דקות, עוד פה שיעור תורה. אנחנו בדרך לעבודה, לשמוע, במקום לשמוע חדשות, לשמוע לשון הרע שטויות, אתה שם היום שיעור תורה בדרך. אתה עושה ריצה, אתה עושה הליכה, אתה שם אוזניות, שומע שיעור תורה. אתה עובד, בזמן העבודה צריך לעבוד, אבל בזמנים הפנויים שאתה גם ככה יושב ולא עושה כלום, כמובן ברשות הבעל בית, שאתה לא גוזל אותו ואתה מיותר במקום לשבת ולקשקש עם חברים לשון הרע, אתה יושב איתם בעבודה, את יושבת איתם בעבודה, לדבר דברי אמונה, לחזק אחד את השני, להעיף שם שמיים ברבים, הדבר ראשון שמי שמתחזק זה אותו בן אדם. והוא גם משקיע לאחרים, מחזק את האחרים, בוודאי שזכות התורה והמצוות מגינים עלינו ועל כל עם ישראל, חזקו וימצאו.